ועכשיו מתחילים את הכל מחדש, אי אפשר להפסיק. תן חלקנו, רציתי להיות שם ממש, חייב להספיק. הגענו למקום שבו עורכים את הליל סדר הקהילתי. כל המתנדבים נמצאים פה כדי לערוך את השולחנות כמו שצריך, יפה, עשיר, מעודר, כיד המלך. רבים מתושבי עכו יהיו פה בערב חג, וזה המקום גם להגיד תודה לכל האנשים שתורמים לנו, לשמואל ודורון לרנר היקרים, על כל העשייה שלכם למען הקהילה בעיר עכו, למתנדבים שמגיעים כל שנה לעזור לנו ולתת יד ולעשות את המקום שיהיה יפה וכמו שצריך. אנשים שואלים אותי כל הזמן, איך יש לי זמן? אין דבר כזה אין זמן. כל שנה זה מחדש את עצמו מחדש, הדרייב, העשייה. העשייה היא לא מפסיקה. תחשבו לרגע דבר אחד. איזה כזה שאנשים סועדים בארוחת חג כמו שצריך, עם אוכל כמו שצריך, הכל בשפע, כמוני, כמוך, כמוכם. אנחנו עושים את זה כל חג, כל שנה. אנחנו עושים את זה במשך כמה שנים. אנחנו לא נפסיק לעשות את זה. את האור שלך עליי תיתן, וגם את כל המחשבות עזור לי לכוון, וגם אם לפעמים מרגיש בלי קול, מודה לך על הכל.